אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. כן? וגמבל. בראון איתו. גמבל מוריד ראש. פרנק שוב מגיע לדאבל אפ, באב מרחוק. אבל זה הטווח שלו, קריס, באב. זאת הבעיה. לא הג'אמפרים האלה בסיבוב מחצים. שוב אנחנו עם נדנדה של סלים כאן, 13-12. עכשיו הוקר לוקח את זה. ככה מסיימים לאה. עכשיו הכדור הזה נכנס דווקא לרווינה. הנה קאר, קאר יזרוק את זה. לא, עדיף לוויליס על הבאזר. נכנס! מסירה נהדרת של טוני קאר. יאמר לזכותו של קאר שהוא היה מספיק סבלני כדי לאפשר את המסירה הזאת ולשחרר את הכדור. חוצה לוויליס, הוקר נצמד אליו. פרנטס, קח את זה לסל. פרנטס נתקע שם בקארטר. אבל יוצא עם שתי נקודות. איזה יופי, הריג'קט הזה, ללכת נגד הכיוון של החסימה. ובאב, נתן את זה להוקר. רוצה להגיע לסוף שעון, זה אומר באב על בראון, הוא יזרוק עליו, הוא יקלל. ראית את הספרינט של אריאל בית הלחמי? רץ קדימה כדי להראות את צ'אט בראון שצריך לרוץ קדימה על קריס בב, אם לא... גמבל, שש שניות ראשון הזריקות, החוצה להוקר, יש לו זריקה פנויה, הוא קולע אותה. שוב איחור ביציאה לקלעים של הרצליה. עם גמבל. עכשיו באב. יוצא חזק, מעדיף את המסירה לסנדי כהן, תוקף את זי, סנדי כהן עוצר עם השתיים היפות האלה. זה תרגיל שאני אוהב, כלומר יש פה את האלמנט השם שיקגו. שתי הקבוצות פותחות עם אותן חמישיות שגם התחילו כאן את הערב. קריס באב בין הרגליים, אל גוט, וואו, איזה סל ענק של באב. אבל להעביר את זה בין מאחורי הרגל. הוקר. פרנטס, לא מצליח לעבור, הנה הולכים שוב לגמבל, יש עוד 4 שניות, קרביץ עם החיתוך, גמבל לוקח את זה בסוף שעון, מניח 2, סוחד גם עבירה. שאנחנו קצת יותר מ-3 דקות בתוך הרבע הראשון, השלישי, סליחה, פייטון וויליס, הוא הפתרון, פרנטס לצ'אט בראון, פעם ראשונה שבראון משתחרר, 0 מ-5 לגולן גוט. המפתח להכניס כדור כאלו, הכדורים כאלו פנימה, כמו שראינו לפני כן, כדורים פנימה לצ'אט בראון, זה לגרום להגנה להישאר עם הקלעים בחוץ. זה יהיה אצל קרביץ, קמפ כבר ראשון, זה רק קצת חזקה, הולך לאיבוד, זה חוזר להוקר, קרביץ מצטרף, קרביץ מוצא את קמפ, וככה זה היה אמור להתחיל, וככה זה בסוף מסתיים. זה יוצא החוצה ומתחיל מחדש, ההגנה של הרצליה מסתדרת. וויליס, אמרו לו לזרוק, הוא זורק, והוא קולע. כי יש סיבה שהוא צריך לזרוק. אבל מה? שאהב גמבל, זיס ממתין שם טוב וגמבל מחתיא, אבל מוריס קמפ שואב כדור חוזר, שואב אותו מהבאר, לקח אותו, שם אותו בתוך הסל. היתרון עומד על 5 לזכותה של הרצליה. פייטון וויליס רץ על החסימות, לא מצליח להשתחרר. איך החילוף הזה שם, רחוק מהכדור, אבל עד שגלבוע מגיע, יאללה. טוני קאר לוקח שתי נקודות על הראש שלו. הייתית של גלבוע, אז קאר אומר, רגע, סנדי כהן עכשיו שומר טוב בליגה הזאת, אז אני לא... שוב, זה מרחק של פוזיישן, 55-53. כן. איזה יופי. עם הדק. קודם כל, יופי של חסימה של הוקר. קארטר, חוצה לבאב. רווינה יוצא אליו חזק, זה משאיר את קארטר פנוי. קארטר ייקח את השלשה, קארטר ישים את השלשה עכשיו. רק עם מה? פחות מ-5 דקות לסיום, עוד מיני מומנטום. כאן של בני הרצליה. באב, מזיד את רווינה, שם את השלשה בתוך הבאזור. פסק מעל של גלבוע. אז ככה, נתנו קרדיט לאריאל בית הלחמי שהגיב על ההרכב הלא שגרתי של אורן אהרוני, עבר להגנה מעורבת והצליח לייצר כמה עצירות. עכשיו הקרדיט לאורן עשו דברים, והם לא. יש בלבול בהגנה של גלבוע, לא יודעים מה שומרים, זה עולה להם בשלשה של קריס באב. מה שקרה כאן זה ככה. משחק צמוד לכל הדרך, פתאום 15 הפרש, 2.45 לסיום, וקריס באב יכול להפוך את זה ליותר, והוא עושה זאת. קריס באב. שלשה של גולן, משהו לקחתי איתו הלאה, משהו אחד שיכול לקרות, שאפשר לסחוב למשחק הבא, כי את ההגנה הוא לא יסחוב. נפגוש את הרצליה כשהוא ככה. וכל פעם מחדש זה מדהים, כי קריס באב מהרבה בחינות הוא שחקן די חד ממדי. חדירה בינונית לסל. עד 4 דקות לסיום, ואז התפרקות טוטלית של גלבוע,
הרצליה אומרת תודה רבה על עוד ניצחון, היא מתקרבת מאוד מאוד. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.